השנה החלטתי לעשות לגבייס קטן, לתת קצת מידע על חג נובי גוד. אולי לא כולם מבינים את המשמעות. נובי גוד זה חג הכי חשוב לכל יוצאי ברית המועצות, לרוסים. זה לא סילבסטה, זה לא חג המולד. אין לו קשר לנוצרות או לשום דת אחרת. זה חג של רוסים, נקודה. זה פשוט תנועת המחוג שמעבירה אותנו משנה ישנה לשנה חדשה. זהו. זאת נקודה הכי חשובה בשנה בשבילנו. בחג הזה אנחנו מסתכלים אחורה, נהנים מההישגים שלנו ומבקשים שכל הבעיות של השנה שעברה ובכלל את כל הבעיות שערו אחורה, שערו בשנה ישנה. זה חג שנותן לנו כוח וביטחון, כי אנחנו מאמינים שכל משאלה, כל בקשה, כל ברכה שאנחנו נוציא אותה בחג הזה, זה יגשים את החלומות שלנו ויעזור לנו להצליח בשנה הבאה. זה חג שמחזיר אותנו למשפחה. זה חג היחיד שמחייב אותנו, את כל המשפחה, לשבת מול השולחן ולהתאחד. זה חג שמזכיר לנו שאנחנו משפחה אחת. זה חג של תקווה ואהבה. כל מי שעוד לא מצא את האהבה שלו, מאמין שהשנה, נובי גוד, הוא יפגוש דווקא את החצי השני שלו, והכל יהיה בסדר. זה החג שהוא מאחד את כל העם ביחד. את כל אחד מי שיצא מהמדינה שלו, אבל לא יצא מדעתו. אנחנו חוגגים נובי גוד בכל מדינה איפה שאנחנו נמצאים. זה מזכיר לנו, זה מזכיר לנו על השורשים ועל הבית ועל ההורים ועל הסבא וסבתא, על הילדים ונכדים, הכל, על כל אחד מי שנמצא איתנו פה ומי שנמצא רחוק. זה חג שמחזיר אותנו לחוג המשפחה. זה חג של אושר ושמחה. לא משנה מה קורה מסביב, לא משנה מה קורה בתוך הלב. בחג הזה אנחנו אוכלים, שותים, נהנים מהחיים, רוקדים. גם את אלו שיש להם משכורת מינימום, גם את אלו שאין להם משכורת בכלל, גם אנשי עסקים גדולים ואוליגרכים. וזה לא משנה, ב-12 בלילה, בכל המדינות של העולם, הרוסים, מרימים כוסית לכבוד נובי גוד. ומאחילים לכולנו שמחה, אושר ואהבה, תקווה, בריאות, פרנסה, זוגיות טובה. ומשאירים בשנה שעברה את כל הבעיות וממשיכים להתמודד. החג הזה נותן לנו כוח.
החג הזה נותן לנו כוח להמשיך להתמודד עם המנטליות הזרה, לחיות במדינה איפה שלא נולדנו, לדבר בשפה שהיא לא שפת האם שלנו, ובכל זאת להמשיך להצליח לא משנה מה. החג הזה נותן לנו כוח לגדל את הילדים שלנו ולקוות שלפחות בשבילם החיים יהיו מלאים שמחה ואושר. כי אנחנו מאמינים שגם בנובי גוד הבא אנחנו נוכל לתקן את כל הטעויות ולהמשיך את החיים מחדש ולהשיג יותר ויותר ממה שאנחנו רצינו להשיג ולבנות את החיים מחדש. זה חג נובי גוד. אז לחיים ושנובים גודם.